שוק הנדל"ן באירופה, או אני מדבר יותר על מרכז ומזרח אירופה, חווס מתעסק בהולנד, זה סיפור אחר לגמרי, מתאושש בקצב איטי. אי אפשר להגיד שאנחנו רואים שם דהירה גדולה קדימה, אבל בהחלט אנחנו רואים שהתחיל היוטרן והתחיל השיפור האיטי במדינות. כאשר השיפור הוא שיפור סלקטיבי, אנחנו לא יכולים להגיד את זה לאורך כל הדרך ולא בכל המדינות. יש מדינות שאנחנו מתחילים לראות את השיפור שם, ויש מדינות שממש לא, שעדיין שרויות במיתון עמוק, וגם במדינות שאנחנו רואים בהן שיפור, יש סקטורים שמתחילים להראות סימני חיים, ויש כאלה שלא. אם אנחנו מדברים על מדינות כמו רומניה למשל, אנחנו רואים שיפור משמעותי בתחום המסחרי במדינה הזאת, אנחנו רואים שיפור חזק, אנחנו רואים ביקושים חזקים בתחום המשרדים. אנחנו מפעילים ברומניה היום את הקניון הכי טוב והכי חזק בבוקרשט וברומניה בכלל. אנחנו רואים עלייה כל הזמן בקניון, הן בפדיונות, הן במספר המבקרים בפוטפול. אנחנו בונים בנייני משרדים חדשים ליד הקניון. בניין הראשון סיימנו בימים האלה, הוא כמעט מלא, עברנו לבניין השני והשלישי. זאת אומרת שיש ביקושים חזקים מאוד ברומניה. אנחנו בונים בעיר שקרובה מאוד לבוקרשט, 45 דקות נסיעה מבוקרשט, קניון נוסף בעיר פלוישט. זאת אומרת שברומניה אנחנו בהחלט מזהים שינוי במגמה בכל הנוגע לתחום המסחרי והמשרדים. אנחנו לא רואים שינוי בתחום המגורים. שוק המגורים ברומניה ממש, כמעט אפשר לומר, מת. אני הופתעתי מאחד הפאנלים שהיו פה לפני הצהריים, שדיברו על איזושהי שאיפה שאנחנו צריכים לשאוף לשוק המגורים הרומני. אני הייתי מדבר על זה קצת יותר בזהירות, ממש לא כדאי לנו לשאוף למה שקורה בבוקרשט או ברומניה בכלל בתחום המגורים. אנחנו רחוקים מהמרחק מזרח ומערב, וטוב שכך. מדינות נוספות שאנחנו רואים שיפור, אנחנו רואים שיפור בסרביה דווקא במגזר המגורים, בלטביה דווקא במגזר המגורים, אנחנו רואים יציבות ושיפור קל בחלק מהמדינות, גם בצ'כיה, גם בפולין, בתחומים מסוימים, שוב אין מגמה אחידה. אם אנחנו מחפשים מהו הנקודה האטרקטיבית, איפה אנחנו רואים את היכולות הצמיחה, איפה אנחנו יכולים לראות את האפסייט שאפשר לעשות בשנים הקרובות, אז הייתי מחלק ואומר שראשית כל עבר עלינו משהו, עבר משבר חריף מאוד על העולם וגם על היבשת וגם על האזור. תוצאת המשבר היא שרבים מהשחקנים לא שרדו, רבים מאוד מהשחקנים בשוק הנדל"ן לגווניו לא שרדו את המשבר הזה. אמרתי בתחילת המשבר, ועוד לא ידעתי מה תהיה הפוזיציה שלנו במהלך המשבר הזה, שמי שישרוד את המשבר הזה, אחריו יהיה בפוזיציה אחרת לגמרי, ואני חושב שזה המצב. נשארו היום מעט מאוד שחקנים בשוק. החברה של גזית, אטריום, היא אחד מהשחקנים החשובים בתחום הזה. ישנם חברות נוספות, חלקם אגב ישראליות, הישראלים חזקים מאוד בשוק הזה, אבל שחקנים מעטים ומקצועיים. נגמרה התקופה שבה כל אחד יכול לבוא, לקנות קרקע ולחכות כמה שבועות ואולי למכור אותה יותר ביוקר. יש מקום בשוק רק לשחקנים או לחברות שיודעות איך לעשות את העבודה ואיך לעשות אותה מהשלב הראשון של רכישת הקרקע ועד הדליברי, עד ההשלמה של הפרויקט, ההשכרה שלו, וגם ברבות הימים לבצע את האקזיט. אין הרבה חברות כאלה, אין הרבה חברות כאלה. אנחנו, אפי אירופה, פעילה כבר למעלה מ-15 שנה בשוק הזה, במרכז ומזרח אירופה. בהחלט חושבים שאנחנו ממוצבים, ולא רק אנחנו חושבים, שאנחנו ממוצבים כאחד מהשחקנים החשובים, הפעילים, המקצועיים בשוק הזה, ואנחנו ממש מרגישים את זה. כל הפרויקטים שלנו זוכים למימון. לפעמים מתחרים שואלים אותי, אתה בטוח שאתה מקבל מימון לפרויקטים ברומניה? התשובה היא כן. הבנקים הפכו להיות מאוד מאוד סלקטיביים, אבל לחברות טובות, עם track record, עם יכולת מוכחת, הם בהחלט נותנים מימון ובתנאים לא רעים בכלל. וכמו שאמרתי, כאשר יש גם את עצמה בשוק, בתחומים מסוימים, את הביקושים שקיימים בתחומים מסוימים, זה בהחלט נותן את האפשרות לבצע איזשהו אפסייט או להשיג תשואות עודפות בשוק הזה במרכז ובמזרח אירופה. אנחנו כקבוצה
אני בהחלט מסכים עם מה שנאמר קודם, שאחד מהמקומות המנועי הצמיחה החזקים הם דווקא הנכסים הקיימים, כאשר אצלנו כשאנחנו מדברים על נכסים קיימים זה לא רק על נכסים מניבים, אלא גם על קרקעות. זה לא סוד שאנחנו כקבוצה, או אף אירופה כחברה, רכשה לפני המשבר קרקעות רבות. מי שיגיד שזה במחיר יקר, אני לא אחלק עליו. בהחלט קנינו במחירים יקרים, יחסית באותה תקופה. אבל ההבדל בינינו לבין יזמים אחרים, שגם הם קנו באותה תקופה קרקעות, וגם הם קנו במחירים יקרים, הוא שגם באותה תקופה כשאנחנו קנינו את הקרקעות, אנחנו התכוונו לפתח אותם. אנחנו התכוונו לבנות עליהם פרויקטים, ואנחנו התכוונו להגיע למוצר מוגמר. ולכן הקרקעות שאנחנו קנינו, אפשר להגיד עליהם בהכללה, הם כולם נמצאים במיקומים טובים, הם כולם נמצאים עם תוכניות בשלות יחסית לביצוע, והמנוע הצמיחה העיקרי שלנו היום הוא לבנות פרויקטים על הקרקעות שלנו, שהם בהיקפים גדולים מאוד בכל המדינות שאנחנו פעילים בהם, ולממש אותם ולהפוך אותם לפרויקטים פעילים, ואת זה אנחנו עושים היום בנחישות. אנחנו בונים כל שנה, בשנתיים, שלוש האחרונות, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה פרויקטים חדשים, ואנחנו ממשיכים במגמה הזאת כל הזמן, הן בתחום המשרדים, הן בתחום הקניונים במדינות הללו, מעט יחסית כרגע בתחום המגורים, שעדיין מפגר, ברוב המדינות מפגר, בהרבה אחרי התחומים המסחרים, ועדיין אנחנו לא רואים את ניצני ההתאוששות בתחום הזה. תחום נוסף, שבפירוש אפשר לראות אותו כמנוע הצמיחה, שהוא בהחלט השפעת המשבר, הוא בפירוש תוצר של המשבר שעברו הכלכלות במדינות הללו, הוא העובדה שהבנקים לקחו בשנים האחרונות לא מעט פרויקטים מיזמים או ממשקיעים שלא עמדו בתנאים, בתנאי ההלוואות שלהם, ולא קיבלו את האפשרות להמשיך הלאה. הבנקים כרגע לקחו בעלויות על מספר לא קטן של פרויקטים, וכרגע כשמתחילים לראות את ניצני ההתאוששות, הבנקים באים אל היזמים המובילים, אל החברות שאיתם הם נמצאים בקשרים טובים, ואנחנו בפירוש אחת מהחברות האלה, הם באים עם הצעות לקחת נכסים, לקבל נכסים בדיסטרס ולעבור איתם יחד עם הבנק במודל כלשהו של שותפות, להעביר את הנכסים האלה למצב שבו הם יהיו נכסים מניבים טוב יותר ממה שהם מניבים כרגע, ופה ייבחן הנושא של המקצועיות. אנחנו ניקח פרויקטים כאלה ואנחנו בהחלט בוחנים היום כמה וכמה פרויקטים מהסוג הזה, שבנקים פנו אלינו ונכנסו איתנו לדיונים ולמסע ומתן. אנחנו חושבים שלפחות בחלקם אנחנו יכולים לעשות הרבה יותר טוב מהיזמים הקודמים, הן בנכסים מניבים פעילים, שאנחנו בודקים ורואים שאנחנו מסוגלים לעשות הרבה יותר טוב מה שעשו קודם, והן בקרקעות שהן ממש בשלות לתחילת בנייה, וגם כאלה יש, עם כל היתרים, עם כל מה שצריך מסביב, וכשהבנק בא אליך אז כמובן זה בא עם המימון. פרויקטים מהסוג הזה אנחנו בוחנים בפירוש, ואנחנו בהחלט נלך קדימה גם בפרויקטים האלה. אני אומר שוב, המשחק הוא משחק לחזקים בלבד ולחברות מקצועיות בלבד. אני רואה שהשעון מסמן לי. השעון מסמן לי גמר, ומאחר ואני מבין שאני הדובר האחרון, גם בכנס בכלל וגם מהקבוצה, אני רוצה לברך את כולכם בשם קבוצת אפריקה ישראל, בחג חירות שמח, חג עם משמעות. לחג החירות יש משמעות מעבר לאכילה ומעבר לשתייה, לחירות יש את ההיבטים שלה. להזכיר לכולכם, מה שאני מזכיר לעובדים שלי לא אחת באירועים מהסוג הזה, שיש כאלה שאין להם, ולפתוח את הלב ואת הכיס ממש בימים האלה, שתמיד נהיה בצד של הנותנים ולא בצד של אלה שצריכים לקבל. תודה רבה וחג שמח.